הפתעות הן כמו תבלין. תודה רבה. לעתים הן מתוקות, ולעתים הן יכולות להיות מרות מאוד. להתראות. שלום ג'יין. חכי רגע. תעזבי אותי או שאני צורחת. לצרוח? את שכחת מי אני? לצערי אני זוכרת אותך טוב מאוד, גברת בלום. אז את בוודאי זוכרת שאני הדודה שלך, דודה מימי, ואני התגעגעתי אליי. את. התגעגעת אליי. בטח, את קרובת המשפחה היחידה שיש לי. מה עם אלנה? ברור, הלנה, בטח. אבל את קרובת המשפחה הרחוקה, שאני הכי אוהבת. באמת? איזו שאלה. אני מאוד התגעגעתי לפטפוטים שלך, ולהצגות שלך, ולפטפוטים שלך. תודה מימי, זה דבר ממש נחמד להגיד. האמת שגם אני מאוד התגעגעתי אלייך, ויש לי הרבה דברים לספר לך. קודם כל... יופי, את עכשיו תקשיבי לי. אני צריכה את העזרה שלך. ידעתי שאת צריכה משהו, וכמו שאני מכירה אותך, זה בטח משהו רע. אני הולכת לספר לפרנקו. לא, אני צריכה אותך. החיים שלי תלויים בזה. מה קרה? אני אספר לך הכל. אבל לא כאן. בואי. מה עכשיו? סליחה, אנחנו לא רוצים להפריע לעיתונאי המוכשר באמצע העבודה. רצינו רק להביא לך את זה. אני הכנתי... ספ, מסגרת המאמר שלך. איזה יופי. והעורכת של חדשות היום התקשרה לשאול אם שלחת כבר את המאמר החדש. כן, כלומר לא. ממש בקרוב. אלל, אני כל כך גאה בך. היה לך חלום ועבדת קשה כדי להגשים אותו. טוב, אנחנו לא נפריע לך לעבוד. אנחנו הולכים. ספ. כן. הלוואי שיהיו לי את המאמרים הכי טובים בעולם. אוי, סליחה רובי, אני לא התכוונתי להבהיל אותך. רק חשבתי שאולי תרצה משהו לשתות? לא, תודה. שתדע לך שסנידל הייתה עיירה מנומנמת למדי עד שאתם הגעתם. ועכשיו ויש תופס את השודדת המפורסמת ביותר בעולם, ואתם מוצאים יהלום מחושב. אתה יודע על היהלום הכחול? כן, מילה סיפרה לי. אני כמעט התעלפתי כששמעתי מה שאתם עברתם. אבל העיקר שעכשיו הכל נגמר ואתם טיפלתם בו. נכון? מה? אתם ביטלתם את כוחו של היהלום. אנחנו נעשה את זה עוד מעט. אתם עוד לא עשיתם את זה? אני הבטחתי לאלף וכל רק עוד קצת. בבקשה, אל תגלה לאף אחד. רובי, אל תדאג. אני מצוין בלשמור סודות. אז איפה היהלום הזה עכשיו? אלף וכל שומרים עליו. פנטסטי. בחדר שלהם, או במקום אחר? רובי, ראית את ויש?
הוא הלך לדבר עם אבא שלו בטלפון. פשוט ספ. אני מסגרתי את תעודת ההוקרה שהוא קיבל במשטרה. טוב, אני אלך. רובי, אנחנו נמשיך לדבר אחר כך. ואל תדאג. נו, מי מאיים על החיים שלך? איש נורא ואיום. בשביל זה אני זקוקה לקסמים שלך. קסמים שלי? כן, זאת הדרך היחידה להציל אותי. לא רוצה שיקרה משהו לדודה מימי שלך, נכון? אני לא יודעת. מה יש לו לדעת? ברור שאת לא רוצה. גם אם הייתי רוצה לעזור לך, אני לא יכולה, כי ספר הקסמים שלי נעלם. אני יודעת. הוא אצלי. אצלך? כן. תבוא איתי, תעזרי לי, ואז אני אתן לך את הספר שלך. מה את אומרת? נו, אין לנו הרבה זמן. את רוצה לעזור לדודה מימי שלך, נכון? אמא שלי בטח הייתה רוצה שאני אעזור לך אותם. בסדר, אני מסכימה. נפלא. אל תדאגי. הכל יהיה בסדר. עכשיו כנסי לשק. נו, כנסי! מה זה? איפה אתה? חיכיתי לך. מה זה? מה זה? הדלת הייתה במבצע. לקחתי 20. קדימה, קח את זה, חוזרים לספינה. אני אקח את הלימונים. גול, הנה אתה. אוי, מה קרה? הנעליים שלי לא עומדות במהירות שלי, וגם הגרביים לא. פנטסטי. ואני מנחש שזה בזכות היהלום? יהלום? איזה יהלום? לא הגשמתי משאלה עם שום יהלום. גול, רובי סיפר לי. אבל אל תדאג, אני מצוין בלשמור סודות. אז איפה היהלום הזה עכשיו? אסור לי להגיד לך. הבטחתי לאלל ורובי שאני לא אגיד לאף אחד שהוא מוסתר אצלנו בחדר. אבל אל תגיד שאמרתי, טוב? ואטלס, כן? אתה יודע לתקן נעליים? וגרביים? אני לא... תודה. פנטסטי. ידעתי. אני ידעתי שתצליח לכתוב עוד מאמר. כן. לקח קצת זמן, אבל בסוף זה יצא. מדהים. אלנה, את לדבר עם אלל? את לשאול אותו מה הוא לאכול היום. צ'אנג, אתה לא רואה שאנחנו באמצע שיחה חשובה? אין דבר יותר חשוב מאוכל. פתגם סיני עתיק אומר. אין דבר יותר חשוב מאוכל. את לשאול. צ'אנג רוצה לדעת מה אכלתם היום בארוחת הצהריים. אכלנו מרק בצל צרפתי, טאפסים ספרדיים, והייתה גם פסטה פורטובלו, מעדן. גם צרפתי, גם ספרדי וגם איטלקי? מי זה יודע להכין כל כך הרבה סגנונות של אוכל? אטלס, אב הבית של בית הקיץ. הוא טבח מדהים. אבל אוכל סיני הוא בטח לא יודע להכין, אה? את האמת שאתמול הוא הכין מרק תירס סיני ואורז עם טופו. מה? מי זה האטלס הזה שהוא חושב שהוא יודע להכין אוכל סיני? אלל, אנחנו לא רוצים להפריע לך, אתה בטח עסוק. כן, אני צריך לוודא שמערכת העיתון קיבלו את המאמר שלי. כן. טוב, אני רק התקשרתי להגיד שאני ממש שמחה בשבילך. וגם שאני... כן? מחכה לקרוא את המאמר הבא שלך. טוב, תודה. להתראות, אלנה. אלנה, למה את לא לשאול אלל? מה עוד רצית שאני אשאל אותו? מה הצבע של המפיות והגודל של המזלג? לא, למה את לא לשאול אותו אם הוא מתגעגע אלייך, כמו שאת להתגעגע אליו? לא, הוא עיתונאי חשוב ומפורסם עכשיו, הוא לא צריך אותי. אלנה, הדבר שאלל הכי אוהב בעולם זה את השיער שלו. הדבר השני שאלל הכי אוהב בעולם זה האוכל של צ'אנג. כן, השיחה הזאת מובילה לאנשהו? הדבר השלישי שאלל הכי אוהב בעולם זה אותך. צ'אנג אומר, הלנה וצ'אנג ייסעו עכשיו לסנידייל, אה? הלנה תגיד לאלל שלהתגעגע אליו, וצ'אנג יבלל מי זה האטלס הזה. לנסוע לסנידייל עכשיו? אבל צריך לארוז וזה לא... הכל כבר ללוז. אבל רגע, אנחנו צריכים כרטיסים ל... בואי נמהל שלא נפספס את הרכבת.
כדי לחייג בטלפון נהוג להשתמש בידיים. אני מחכה לשיחה מאבא שלי. קבענו לדבר בעוד 3 דקות ו20 שניות. אני משער שהוא גאה בך מאוד. וגם אני. הקדמת. קבענו לדבר בעוד 3 דקות. שלום, אפשר לדבר עם אמיליה? לא, כי לא קוראים לה אמיליה, והיא לא גרה פה יותר. מה זאת אומרת? אז איפה היא? אני לא ממש יודע. אני חושב שהיא בכלא. בכלא? אמיליה? אוי, ידעתי שזה יקרה. ידעתי שיתפסו אותה בסוף. ידעת שהיא ברטה? ברטה? לא. אני אמרתי לה להפסיק להתעסק עם כל הפרחים האסורים האלה. אבל היא, הפרחים היו כל עולמה. מה נעשה עכשיו? מי ינהל את הכנס בשנה הבאה? איזה כנס? כנס הפרחים השנתי. מדי שנה אמיליה מנהלת אותו, ולא נוכל לקיים אותו בלעדיה. טוב, תודה, להתראות. אני מבין שזה לא היה אבא שלך. לא. זאת הייתה שיחה מאוד מוזרה. ויש, לאן אתה הולך? תראו מה הגיע בחבילה. סיליה? אודיל? את שיקרת לי. לא שיקרתי, פשוט לא אמרתי את כל האמת. לא הייתה לי ברירה. לא הייתי יודעת שהן פה, אז את לא היית באה, נכון? ברור שלא. אלה 2 הנשים הכי מרושעות בעולם. נכון מאוד. אבל מי יותר? 3 צריכות את העזרה שלך. גם לך לא רציתי לעזור, אבל לדודה שלי. אין שום סיכוי שאני עזרת ל2 המפלצות האלה. אמרתי לכם שאי אפשר לסמוך על המעצבנת הזאת. שקט, סיליה. ג'יין, אני יודעת שאין לך שום סיבה לסמוך עליי, אבל אני ממש צריכה את עזרתך. את היחידה שמבינה פה בקסמים. אני צריכה קסם. איזה קסם? קסם שיחזיר את אבא שלי. קחי אותי לשוק. קחי אותי בחזרה עכשיו. ג'יין, תקשיבי לי. אני לא מקשיבה אפילו שנייה. היא רוצה שאני אחזיר את ויגו. את ויגו אל הברזל, הוא ניסה לפגוע בנו, הוא ירה בפרנקו. והוא עדיף על מי שמנהל עכשיו את הספינה הזאת. אני רוצה הביתה עכשיו. תנו לי רק לרגע את הילדה הזאת ותראו איך היא עושה כל מה שאני אומרת לה. תתרחקי ממנה. בשבילך זה ויגו יד הברזל, הפיראט המרושע. בשבילי הוא אבא. ביקשתי לחזור, נכון? לא הכרתי את אמא שלי. אבא שלי הוא כל מה שיש לי. גם את יתומה, ואת יודעת איך זה מרגיש לרצות להיות חלק ממשפחה. אבא שלך ניסה לחסל אותנו. הדבר היחיד שאבא שלי רצה זה את היהלום הכחול. רובי ביטל את הכוח שלו ונפטר מהיהלום הזה. באמת? אז מצוין. עכשיו, אחרי שנפטרתם ממנו, אבא שלי כבר לא צריך מכם כלום יותר. אני מבטיחה לך, ברגע שתחזירי אותו, אנחנו נפליג רחוק מכאן ולא תשמעי מאיתנו יותר. עם הקפטן החדש של הספינה הזאת, הכל יכול לקרות. הוא לא צפוי. הוא יכול להתקיף אתכם ככה סתם. ויגו עדיף. גם לכם. את לקחת את אבא שלי, ואת היחידה שיכולה להחזיר אותו. בבקשה, ג'י. אני בכלל לא בטוחה שאני מסוגלת לעשות כזה קסם. יש פה בספר הזה קסם שמחזיר דברים שהיהלום העלים. ולנו יש את כל מה שדרוש. זה קסם קשה. רגע. זה בכלל לא נוצה של עורב. אלה בכלל זרעים של כוסברה. מי קנה את זה? ניחוש אחד. את יכולה לחזור לשוק ולהביא את המרכיבים הנכונים. איך אני אדע שתעמדי במילה שלך וברגע שאבא שלך יחזור תפליגו מפה? מילה של שודדת ים. השבועה הכי חזקה בעולם. אני מציע שפשוט תאמיני לה. אני אחזור לכאן מחר עם כל מה שצריך לקסם. ואיך אנחנו נדע שהיא לא תחזור לכאן מחר עם הפרנקו הזה? מילה של קוסמת. אני מציעה שפשוט תאמיני. כנס הפרחים השנתי, פריחת הדובדבן.
מה אתה עושה? אני רק רציתי לקרוא את המאמר החדש שכתבת. תצטרך לחכות שהוא יתפרסם בעיתון. כמובן, כמובן. על סודות צריך לשמור היטב. ממש כפי ששומרים על יהלום יקר. על מה אתה מדבר? אלה, האחים שלך כבר סיפרו לי. אבל אל תדאג, אני מצוין בלשמור סודות. אז איפה בדיוק אתם שומרים את אלל, תראה מה קיבלת. מאלנה? ממנואלה נואר, עורכת חדשות היום. אטלס, תוכל בבקשה לשים אותם באגרטל? פנטסטי. תודה רבה. אלל, אני כל כך גאה בך. תודה, מילה. אז על מה המאמר הבא שלך? תמונות של פרחים, עיתונים של פרחים, תרשימים של פרחים. נראה לי שהבנתי. לברטה יש בחדר הרבה מידע על פרחים. בכל שנה מתקיים כנס מיוחד בנושא. תן לי לנחש. פרחים? נכון. ואתה יודע מי מנחה את הכנס הזה? אם תגיד פרחים זה באמת יהיה מוזר. אמיליה. מה? מתחיל לחשוב שאולי אמיליה היא באמת מי שהיא אומרת שהיא. ויש יקירי. גנב טוב דואג לסיפור כיסוי. וזה בדיוק מה שברטה עשתה. ברטה המציאה את אמיליה כדי שלא יחשדו בה. אבל... אני מבין שאתה מרגיש מעט ריקנות עכשיו כשאין לנו עבודת בילוש, אבל אנחנו בחופשה. צודק. אני רוצה להרים כוס מיץ לכבוד 5 הילדים המבריקים שנמצאים כאן. אנחנו צריכים לארח עוד 5 ילדים? אולי לא כולם כאלה מבריקים. לויש, הבלש האמיץ שהצליח לתפוס את הגנבת הכי מבוקשת בעולם. ולג'יין שלנו ששומרת עלינו, ובזכותה אין סביבנו יותר אנשים רעים. לאל, שבזכות השקעה והתמדה הפך להיות לעיתונאי חשוב ומוערך. ולגול, שהבין שאימונים מביאים לתוצאות והפך להיות אצן אמיתי. והאחרון חביב לרובי שלנו, שבזכותו יצאנו לחופשה הזאת. ולא רק שהוא מצא יהלום נדיר, הוא גם היה מספיק אחראי להיפטר ממנו, כפי שארתור ג'רום ביקש. וכמעט שכחת את אוליבר, שהיום אמר בפעם הראשונה את המילה אבא. מה? לא, בדיוק אבא, זה היה יותר בלה בלה, אבל זה היה מאוד קרוב. ספ, רציתי לשאול, מה שלום דוד פול? פול? מי זה דוד פול? לחיים! מקווה שכולם רעבים. זה נראה נהדר, אבל אני חייבת ללכת לשוק כדי לקנות כמה דברים לקסמים שלי. בתיאבון. אני הולך לטייל. רגע, אתם לא רעבים? ויש. טוב, ואיך אומרים? עד שלא מסיימים לאכול, אף אחד לא קם מהשולחן. בתיאבון. תודה. זה לוקח להן הרבה יותר מדי זמן. איפה הן? בלום בטח ניצלה את ההזדמנות וברחה עם הג'יין הזאת. ידעתי ששתיהן זה רק צרות. פשוט הדלת מאתמול הייתה מקולקלת, אז קניתי לי 540 ארטישוקים כדי להכין עוגה. עוגת ארטישוק. מעדן. שנתחיל? מחפש משהו? עזוב אותי! אתה עושה טעות! עזוב אותי! פרנקו, מה אתה עושה? למה אתה מחזיק ככה את אטלס המסכן? הוא לא נראה כל כך מסכן כשהוא חיטט בחדרים שלכם. מה? בזמן שאנחנו ישבנו פה ואכלנו מהבישולים שלו, הוא היה בחדרים שלכם ובישל משהו אחר לגמרי. אטלס, זה נכון? מה חיפשתם בחדרים שלנו? אני חיפשתי את היהלום.
מה? אני רציתי להביא לך אותו. להביא לי את היהלום? אבל אין יהלום. רובי טיפל בו, נכון רובי? אני התכוונתי לעשות את זה, אבל... אני לא מאמינה. אני הבנתי שהילדים רוצים להשתמש ביהלום, ודאגתי מאוד. הוא לא כל כך מצוין בלשמור סוד. סליחה, ילדים, אני לא רציתי שתסכנו את עצמכם. תודה שסיפרת לנו, אטלס. אנחנו נטפל בזה. עכשיו תגידו לי מיד, איפה היהלום? למה הכבאתם את היהלום בתוך הגרביים המשומשים של גול? ידענו שאף אחד לא יעז לחפש שם. טוב, אני מבקשת שתשמידו את היהלום עכשיו. אי אפשר להשמיד אותו. אפשר רק לבטל את הכוח שלו. אז תעשה את זה. רגע, מילה. הסיבה שלא עשינו את זה עד עכשיו? כי לא רצינו שהקסם ייעלם. איזה קסם? המהירות שלי! בדיוק כשהוכחתי למיילו מי האצן הכי מוצלח, את רוצה לקחת לי את זה? אם היהלום יאבד את הכוח שלו, אז גם המאמרים שלי עלולים להיעלם. רגע. אז הריצה והמאמרים? זה הכל היה בגלל היהלום? אני לא מאמינה. דווקא האח הקטן שלכם הצליח להתאפק ולא להשתמש בכוח של היהלום. אל תגיד לי שגם אתה. אני רק רציתי להגשים חלום קטן. אני מבין. אז אני מקווה שבאת על סיפוקך, דוד פול. טוב, הטירוף הזה נגמר עכשיו. מה צריך לעשות כדי לבטל את הכוח של היהלום? צריך לבקש, הלוואי שתחדל לנצח. טוב. בבקשה, מילה. תני לנו עוד קצת. רק עוד יום אחד. אני חייב לרוץ לברברה ולהתנצל. תחשבי על זה. ויגו נעלם. מילה, מה את עושה? רק עוד יום אחד. אתם מבטיחים? מבטיחים. מילה, אני לא חושב ש... אבל, כדי שלא תעשו עוד שטויות, היהלום צריך להיות במקום בטוח. אצלי. בזמן שמילה ניסתה למנוע סכנות נוספות, במקום אחר, סכנה איומה לא פחות עמדה להתרחש. איפה הנוצה? תטבלי בחומץ הסרפדים תוך כדי סיבוב. לסובב את הנוצה, לא את עצמך. ברור. זה הרבה יותר הגיוני. אודיל, לפזר שום על קליפת הביצה. ולזרוק פנימה זרעי פטרוזיליה. סיסיליה, את נעל. איך קראת לי? לא, זה מה שצריך, לזרוק פנימה נעל. אז תגידי, סיסיליה נעל. בלום, קדימה. מה? אבל אמרה לך לזרוק את הנעל. כן, אבל הנעל שלי זה יקרה, זה מאורטנין. נו, תזרקי כבר. אלטאו ריברסטי! נו, זה עבד? אני לא יודעת. מה לעזאזל קורה פה?